נהרג נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. ממוצע שעות העבודה של עובד חקלאות נע בין 11 ל-16 שעות ביום, 6 ימים בשבוע, כשהמשכורת ליום עבודה היא כ-120 שקלים בלבד. דיור זה בית. הזכות לדיור היא של כולנו, וחובת המדינה לספק לאזרחי הדיור. פוליטיקה ישראלית תקועה כבר כמעט דור, בין תפיסות שמתבצרות ורואות את הצד השני לא כמתחרים, אלא כאויבים. יהודים אינם לומדים ערבית, וערבים פחות ופחות שולטים בשפה העברית. מצב זה מייצר ניכור, חשדנות, סטיגמות ובעיקר בורות שמגבירה שנאה ופחד. גז טבעי זול עד פי 4 מתחליפים אחרים. לכן שימוש מסיבי בגז טבעי יאפשר להוריד את עלויות החשמל, הייצור והתחבורה. התמונות הקשות שאנו רואים כשאנו מגיעים לרוב הכלביות ממחישות כי גם התנאים הבסיסיים ביותר שצריך לספק לכלבים אינם מתקיימים. עובדי השמירה במוסדות החינוך הם עובדי קבלן המועסקים על בסיס שעתי. בחגים הם מאבדים את הכנסתם דווקא כשהוצאות עולות. עברו כבר הבחירות לרשויות המקומיות, ואיפה העירייה? למה היא לא דואגת לדרר הרחוב במעל? אם מדינת ישראל החליטה להביא 22 אלף עובדים מתאילנד לעבוד בישראל, היא מחויבת להגן על הזכויות שלהם. בתחום הדיור, השוק הפרטי אינו הפתרון, הוא הבעיה. 100 אלף כלבים מוצאים כך את מותם מדי שנה בכלביות העירוניות. עמותת קו לעובד קוראת למדינה לקחת אחריות על העובדים הללו, שהעסקה ישירה שלהם היא הפתרון הראוי. בעלי החיים נמצאים סביבנו בכל אשר נפנה, אבל אנחנו לא רואים ולא שומעים אותם. במקרה הרע, הם הפכו עבורנו לקניין, לרכוש. במקרה היותר גרוע, הם הפכו שקופים. מיקרופון לדמוקרטיה, בטלוויזיה החברתית. בואו להשמיע את עמדתכם בנושא היום, אצלנו באולפן. ערב טוב. חיים ויצמן, וכמובן שיסלח לי המקור, כי עם שם כזה לא כל כך אופייני להיכנס לבית סוהר, אבל באמת באתי לשתף אתכם בכל החוויה הזאת שנקראת מאסר, ואני כן ארשה לעצמי להגיד מאסר של בן אדם נורמטיבי, מאסר ראשון עקב בעיות תעבורה, עבירות תעבורה, שאני לא מקל בהם ראש. להגיע לבית סוהר, השלב הראשון הוא בעצם מעצר שהוא טראומה בפני עצמה, שאתה מגיע למקום שמי שמחזיק את המקום לא כל כך אוהב אותך בגלל שעברת על החוק, ויש שם עוד כמה לא אוהבים, אולי בגלל הלאום שלך, ואני חלילה לא אגיד שרה על שום מגזר אחר, אבל זה פשוט ככה. חלק אחר לא אוהב אותך בגלל שהוא לא אוהב אף אחד, ובקיצור זה המקום. אולי אתם רואים שאני שלם, אבל אני קטוע רגל. אני הגעתי למאסר גם בכיסא גלגלים, שזה היה די קשה. ומהר מאוד הפנמתי ששתי אנשים יכולים לשרוד ולעבור מאסר, זה או בן אדם חזק, או בן אדם עם אמצעים פיננסיים. חזק יכול לקחת לעצמו מתי שהוא רוצה ולאסוף סביבו, ובעל האמצעים הפיננסיים, אם יש לו קצת שכל ובוא נגיד תבונה, הוא יכול לנתב את זה בצורה הזאת לתועלת שלו, כי סך הכל זה באמת מלחמת הישרדות שם, קשה מאוד על פרטים, ואולי אני אשתף אתכם ויגיד לכם שבצל בבית סוהר יש לו שפם גדול. זאת אומרת, זה המשמעות לגדל את הדבר הזה, שבסך הכל הוא בצל, הוא משהו שהוא לא רציני בחוץ. העניין של ההישרדות בעצם זה להשאיר אותך
שפוי, כי בעצם ניתקו אותך. אני במקרה הזה בזוגיות עם 6 ילדים, עסק משנת 89, ופתאום צריך לשנות את הכל, ולא, אני לא יפייף את, את הסיבה שהגעתי, כי הייתה לי תרבות נהיגה פסולה מהיסוד, אין ספק. העניין הוא שמה שבאתי להגיד בעצם על, על, על עניין הכליאה, שלי תודה לאל אולי היו את האמצעים לשרוד את הדברים האלה ולהשאיר ראש נקי, להגיע בסופו של דבר לאיזושהי נקודה שבה בעצם ילמדו אותי ויתנו לי בעצם כלים להבין איפה טעיתי, מה אני צריך לתקן ואיך אני צריך לתקן, שלפי דעתי זה קרה כמובן בתוכנית אור ירוק שהשתתפתי בה, כי עד אז הייתי עסוק רק בעניין ההישרדות כמו שציינתי לפני כן, אבל כשהייתי באחד המפגשים וגם בהתחלה אמרתי לעצמי, אני קיבלתי 15 שנה שלילה, כאילו מה אני צריך ללכת לאור ירוק, הרי אני לא אעלה שוב פעם לנהוג על רכב. וכשנכנסתי לתוכנית הזאת, כי זה מחייב כדי לקבל שליש, זאת אומרת לא באתי מאהבת מרדכי, וכשבאו משפחות של הקורבנות בעצם, שסיפרו על מה היקירים שלהם בעצם נספו, ואני עוד פעם מציין שבמקרה שלי כמובן לא היו הרוגים ולא היו פצועים, ואז אמרתי לעצמי לעזאזל, בכל הדברים האלה שכל המשפחות האלה אמרו, אתה עשית את זה השכם והערב כאילו, ועוד האמנת שלא קרה כלום כאילו, אבל רק הדבר הזה באמת נגע בי, ובאמת רק בעניין הזה נכנסתי ו... אמרתי לעצמי, תשמע, הרי מחר מחרתיים תצטרך להיעזר בנהגים, שיקחו את הילדים שלך, ייקחו אותך, אל תיקח אנשים עם תרבות נהיגה כמו שהייתה לך. וגם הפנמתי את העניין הזה שבעצם אין הבדל בין עבריין רכוש, עבריין סמים, עבריין, כל עבריין כלשהו לעבריין תנועה. כולם עושים את אותו נזק ופוגעים בחברה ופוגעים באנשים חפים מפשע וגורמים הרבה. אבל אני רוצה להגיד שאלמלא בעצם היה לי את ה... הייתה לי בעצם את היכולת הפיננסית, ואני מדבר איתכם ברמה שכמובן זה קצת בעיה, שאתה נמצא באגף, שהחדר אוכל נמצא בקומה שנייה, ואתה בקומה ראשונה, בכיסא גלגלים, אין שם אנשים שירימו אותך ויקחו אותך, זאת אומרת, אתה צריך לקנות את הדברים האלה. כל דבר כמעט צריך לקנות, על כל דבר כמעט צריך לשלם, והעובדה שבאתי לפה היום להגיד את זה, כי לי הייתה את האפשרות, אבל ראיתי הרבה אחרים שלא הייתה להם את האפשרות, ואני יכול להגיד שזה לא רק מצד המחייה שלי שם, אלא גם מצד השבס עצמו, שמערים הרבה קשיים למעוטי היכולת, או שתלשינו ותקבלו טלקארט וכל מיני טובות הנאה, וכמובן אפילו בדרגות יותר נמוכות מזה, שאחרים לא רוצים להשתתף בהם, כי בעצם זה יגרום להם להיפגע או להיפצע. ועל הנקודה הזאת בעצם רציתי לדבר, שאם אני מסתכל בעצם על מתחילת המאסר שלי, עד אותו רגע שנכנסתי לאור הירוק הזה, ובעצם למדתי והפנמתי, כל זמן המאסר בעצם היה מיותר. כי אם הייתי צריך לעשות את הדברים האלה, מבחוץ כמובן, ואפילו במשך שנה, ברור שהייתי מפנים את זה יותר, כי הייתי יותר פנוי ללמוד ולקבל ולהפנים, מאשר להיות במצב של לשרוד, ויש שם דברים לא פשוטים מאוד, שעל דברים ממש, שאין להם ערך בחוץ. אנשים מקבלים מכות רצח, אנשים נתקרים ונחתכים ונפצעים, והם יכולים לזעוק לשמיים, ולפעמים גם אין מי שישמע אותם. וכל העניין הזה של... עובד סוציאלית, הרי אני גם כן בעניין הזה של התחלה חדשה, שהיא תוכנית פרטית, כי להגיע לעובדת סוציאלית זה כמו לחתור לאופק עם אונייה עם חור, עם סירה עם חור. זה אין מצב כזה, כאילו. אין את האפשרות הזאת. עכשיו, אני לא אלך ואבוא, זאת אומרת, אבוא ואסנגר על אסירים אחרים, אני לא יודע כל אחד ורמת הפשיעה שלו, אבל אני יודע שאיתי למשל, העניין של ההפנמה והלמידה, הוא לא בא דרך המאסר, הוא בא בעצם דרך המשפחות האלה, שהם שהכניסו לי לראש
את מה שטעיתי ומה יכלתי לגרום. ואם נדבר בעצם קצת יותר בהרחבה על העניין החברתי הזה בפנים, העניין הזה של המעמדות, כמו שאמרתי, הרבה דברים יכולים היו להיחסך להרבה אסירים ומהיכרות אישית שהם יכלו גם לא לחזור למאסר אם היה להם טיפול מתאים, אם היה מי שיקשיב להם, אם היה מי שידבר איתם או שידווה להם דרך, וכמובן הכל בתנאי. כי לא תמיד המאסר עצמו הוא מהווה באמת באמת גורם הרתעה. אני יכול לשתף אתכם ולהגיד לכם שיש שם משפחות פשע, הם חיים שם כאילו כמו מלכים, אין להם בעיה. יש להם כסף, יש להם אמצעים, יש להם... אבל אף אחד לא נכנס באמת כדי לשנות את המעגל הזה שהם חיים בו. אז הם נכנסים, חיים, מעבירים את החיים שלהם שם איכשהו, יוצאים החוצה, כי כמו שאני השגתי בכסף ואני לא פושע, פשוט זיהיתי מהר את האפשרויות שיש לי, הם כבר באים עם רקורד שהם כבר יודעים להגיע בדיוק לנקודות האלה שלי לקח אולי חודש, חודשיים להבין אותם, הם הגיעו כבר עם ניסיון קודם וניצלו אותם. אז אני אפרט. כל אסיר זכאי ל-1,600 שקל קנטינה חודשית. יש אנשים או אסירים שאפילו מכנסיים כמו שצריך אין להם. והעניין הוא שאותו אדם שאין מי שיפקיד לו, אין לו כסף, אין לו שום אפשרות. אותו בחור, אתה מפקיד עליו עוד 1,600 שקל, אוקיי? אז כבר יש לך יותר מצרכים, יותר דברים, וכמובן אנחנו כבני אנוש כולם, בוא נגיד, אוהבים להיות במקום הנוח, במקום שיש בו את האפשרויות. הרי לא נסמוך על מה שהשב"ס נותן, כי חבל על הזמן, חוץ מקלקולי קיבה אי אפשר להשיג שם כלום. אז אם יש לך 3 או 4 או 5 כאלה, במקרה שלי, אני הייתי צריך כאילו גם מי שיסעוד אותי, כאילו מי שיעזור לי, מי שישמור עליי, אני הרי בעמדת נחיתות, הרי כל אחד יוכל לבוא ובשנייה אחת לעשות. זאת אומרת, כשיש לך כמה אנשים כאלה בעצם, אז אתה, יש לך ביטחון. יש לך ביטחון, יש לך שקט. כשיש לך שקט, אז אתה יכול לנהל גם את ה... אני עוד המשכתי וניהלתי את העבודה שלי, אני קבלן עצמאי משנת 89, אז היה לי ראש פנוי. אבל אמרתי, מה שלי היה, לא... יכל להיות לאנשים אחרים. זה הכוח בעצם. הכסף הוא מקנה לך את האפשרות בעצם לגרום לאנשים לשרת אותך או לעזור לך, וזה ממש בכסף קטן. אני מדבר איתך ברמה... ברמה של סיגריה, כן, אתה מסתפר בחוץ ב-70 שקל, בסיגריה מספרים אותך פעמיים בשבוע. עכשיו אני אדבר לעניין העתירות. בשב"ס יש אנשים שזה תלוי במצב הרוח שלהם. הם יכולים למנוע לך או לשלול לך חופשות, ביקורים, קנטינות, רק בגלל שהתעקשת או דיברת, ולא תמיד זה בהתלהמות או בכללות, אלא פשוט היית נודניק. במחי יד אין לך חופש, אין לך קנטינה, אין לך ביקורים. במקרה שלי זה גם לא היה ניתוח, לא היה בר מצווה של הבן שלי, לא היה לצאת לאבל של אמי עליה שלום, לא היה גם כדי לבוא לוועדת השליש, וכמו שאמרתי לאתי, כל הדברים שלי מגובים במסמכים. ואני עוד פעם חושב על אנשים אחרים שלא היה להם את ה-2,500 שקל לשים לעתירה. כי לי אמרו לא ניתוח, עשיתי עתירה דחופה, קיבלתי ניתוח, לא בר מצווה, אמנם היא נדחתה בשבוע, אבל יצאתי. לא חופש, אז עוד 2,500 שקל, יצאתי לחופש. זאת אומרת, לא הגשתי עתירות קנטרניות על הרבה דברים שבאמת היה צריך. כי כל העניין של נגישות למשל, אני לא יודע, לא חשבו בסבס אף פעם שייכנס נכה בכיסא גלגלים? אין. אין דבר כזה. אני נפלטתי מהחינוך, הייתי בגלל שאני, יש לי 12 שנות לימוד, ואני הלכתי
כיתת ההשערה, אז לא היו שם שירותי נכים, שיכלתי להיכנס עם כיסא גלגלים, אז במשך חודש וחצי התאפקתי 4.5 שעות כל יום, עד שסליחה על הביטוי, קיבלתי דחורים, ואז אמרתי, חבר'ה, אני לא יכול ללכת, אבל אז זה בא לרעתי, לא, אתה לא הולך לחינוך, אז אנחנו שוללים לך את החופשות. אז צריך לעשות עתירה עוד פעם, ושוב אני חוזר לעניין הזה של מי שאין לו את ה-2,500 על כל מיני דברים, לא זוכה, לא לראות ביקורים, לא לראות חופשות, ואז הוא כועס, ואז הוא זועם, ואז הוא תוקף, ואז המצב שלו נהיה עוד יותר גרוע, וכשהוא יוצא החוצה, אז אין פלא, שהוא לא סובל את כל העולם, הוא שונא את כולם, ולא מאמין באף אחד, והדרך לחזור חזרה, ממש קצרה. תודה רבה לכם. לפני כמה חודשים שהייתה מלחמה, אז המחבלים יצאו מהמנהרות ישר לבתים, ונורא נבהלנו ופחדנו. אצלנו בבית המחבלים איתנו, ישנים באותה מיטה, הם אפילו חמודים. אז איך אפשר להיזכר שמגיל 6 עד גיל 16 נאנסתי מאבא שלי ואח שלי וסבא שלי, שהם היו המחבלים בתוך הבית, לדעת שהם מחבלים בכלל? השוואת תוקף מיני למחבל אינה הגזמה של הפגיעה איתה מתמודדים משעברו תקיפה מינית. האם ניתן להעלות על הדעת שמחבלים לא יענשו על מעשיהם כי חלף זמן רב מאירוע חבלה? ניצה ונפגעות ונפגעי עבירות מין נוספים אינם יכולים להגיש תלונה במשטרה בשל חוק ההתיישנות. כשהבחירות לכנסת בפתח ועדויותיהן בידן, הן יצאו לרחוב בדרישה לבטל את חוק ההתיישנות. פנתה אל עורכת דין מאוד מוכרת בחוגים הפמיניסטיים והציע לי ייעוץ והכוונה ותמיכה. יש לנו קייס, היא אמרה, אבל יש לנו גם התיישנות. את חייבת להחליט עכשיו, את חייבת לגייס את הכסף עכשיו, ולא היה לי. ולא היה לי איך לגייס, ושם זה נגמר. אמרתי לו שאני אלך למשטרה ואומר להורים שלי. אז הוא אמר לי, תוך שהוא מוריד את הקונדום, שכדאי לשמור את זה בינינו, כי אף אחד לא יאמין לי. הוא יגיד שאני משוגע, ואם יצריך, הוא גם ימליץ לאשפז אותי. לקח לי 7 שנים לספר את זה למישהו. רק שנה אחר כך גם הצלחתי בכלל לספר את זה לאנשים הקרובים אליי. העניין הוא שהמון אנשים לא יכולים ללכת להתלונן, אין להם שום אפשרות, בגלל שבאמת עברו כל כך הרבה שנים, וחוק ההתיישנות, אפילו החדש והמוערך יותר, לא כולל אותם בפנים. חוק ההתיישנות קובע כי על עבירות מין חלה ההתיישנות לאחר 10 שנים מיום ביצוע העבירה. על פגיעות שהתרחשו בילדות, נספרת ההתיישנות החל מגיל 18. ואם הפגיעה נעשתה בתוך המשפחה, ההתיישנות תחול רק בגיל 38. לפני שבועיים קיבלתי תשובה מחרידה מהמשנה לפרקליט המדינה. שהוא החליט לא להתערב בהחלטת הפרקליטות וסגר את התיק. במכתבו הוא מציין שאכן הנידון הודה במעשיו, שבמשך השנים נשכחו מליבה של ביתי, והנידון התחרט והקים משפחה היום. הנידון לא התחרט מעולם. המזל שהיה לי הוא שקורבן אחר של האדם שתקף אותי הגיש בזמן תלונה במשטרה. אילולא הגיש, ייתכן שהיו עוברות די שנים כדי שהעבירות של רוצח הנפשות הנתעב היו הופכות לנחלת העבר. מתיישנות. 5 שעות של עדות במשטרה שהחזירו אותי לאותן 3 שנים רעות, לאותה ילדות שנגזלה, היו יורדות לטמיון. אתם ראשי מפלגות וחברי כנסת שמרשים לעצמם להנהיג תוך כדי התעלמות מעוול כל כך גדול, מדוע לא שומעים את קולכם? האם בהתעלמות שלכם מאלימות מינית, מה שאתם מנסים לומר זה שבציבור אליו אתם פונים אין נפגעות ונפגעים? אין שורדות ושורדים? האם מי שמגיע לעצרת הזאת הוא כל כך שקוף בעיניכם? האם לא אליו מיועדים הקמפיינים שאתם מריצים במאמצים רבים כל כך? מקבלי ההחלטות לא מקבלים את הנושא. חלקם, יש להניח, עסוקים בתכנון חיסול מחבלים מעבר לגבול. אך אלו כלל לא מחבלים שניצה וחברותיה הצביעו עליהם כמי שמפעילים נגדן את הטרור. קבוצת 42 ממשיכה להוביל את המאבק לשינוי החוק והבאת צדק לנפגעי ונפגעות עבירות מין. על צדק אין התיישנות, אבל כנראה שהוא לא פופולרי במדינה הזאת. ואני ואתן ואתם כאן כדי לומר,
יש עניין לציבור. הציבור מעוניין בעשיית צדק. לא נסכים ולא נשתוק, אונס הוא מחוץ לחוק. לדעתי להיות ציוני זה קודם כל לתמוך ברעיון של מדינת ישראל בתור מדינה ליהודים. להיות יהודי טוב, ליישב את הארץ. להגן על הארץ שאתה בחול, להציג אותה בצורה חיובית. להיות מודע לדעת ולבקר את המדינה כשצריך. זה לאהוב את הארץ, לאהוב את המדינה. זה לגור בארץ ישראל. ציונים, אני יודע, זה יהודים, זה ציונים. אוהב את המדינה, לא רוצה לחלק שטחים. לשרת בצהל. זה גזענים האלה, לא? למה הם בחרו בשם הזה? כי כפי הנראה שיש איזושהי דילמה בקשר למה זו ציונות. זה לא המחנה הציוני, לא שלי בכל אופן. מה, זה משהו שנורא מחבר את כל אחד שהוא ישראלי להיות ציוני. לחשוב כל מיני מחשבות פופוליסטיות זה לא ציונות. הם רוצים להתיימר, לראות, לא מה שכולם אומרים עליהם, אנחנו לא שמאלנים שנגד המדינה או שעושים דברים נגד הארץ. זה משהו שלא בהכרח אתה צריך לעמוד מאחוריו, אבל אתה יכול להגיד אותו באיזו סיסמה מאוד טובה. לפנות לקהל יד יותר רחב. הם מכרו באמת, לקחו את השם הזה כדי לנסות לגנוב את האנשים של בנט. גם קולות מהימין, גם קולות מהשמאל. ציונים זה לא רק יהודים, יכול להיות גם ציונים, יש ציונים דרוזים, יש ציונים נוצרים, יש כל מיני. נראה לך שערבים יפכו להיות ציונים. הם קוראים לעצמם ציונים בכדי להוציא את האזרחים הערבים כאילו, כביכול סוג ב'. בטוחה שהערבים נפגעים מזה, כי זה איכשהו יכול להיות שהם מתייחסים לזה בתור בידול. אני חושב שסתירה כתמידית בתוך מדינת ישראל. היכולת שלנו להכיל מיעוטים, להיות וההתנגשות בין המדינה היהודית לדמוקרטית, זה משהו שהוא בבסיס של המדינה, והוא קונפליקט תמידי כאילו שמלווה אותנו. אז בואו נייצא את הגז, נזהם בלי הבחנה, כי מה שטוב בשביל תשובה, בשביל המדינה. אנחנו רוצים שיצחק תשובה, בכבודו ובעצמו, יקבל את התואר הרשמי של ראש הממשלה. באמת מספיק זמן אנחנו עם הפרסה הזאת של פקידים ורגולטורים ושרים שמשחקים אותה כאילו יש להם איזושהי השפעה. ואנחנו אומרים, עזבו אתכם, בואו תנו לנו, תנו לתשובה להנהיג, ומספיק עם העניינים האלה, מספיק עם השטויות. אנחנו היום מריצים את יצחק תשובה לקמפיין לראשות הממשלה כחלק מהרצון, כי הייתה מגמה ירוקה להעלות את כל הנושא של הגז והמונופול על הגז שיש בארץ למודעות של כולם. יצחק תשובה ידאג לייצא את הגז במהירות האפשרית עבור הרווח המקסימלי. אנחנו ניתקע עם עתיד שחור בלי ביטחון אנרגטי. הוא ידאג להעלות את המחירים מעל המחירים המופקעים שהוא כבר מוכר את הגז בהם היום. הוא ידאג לא לבנות את התשתיות שאנחנו זקוקים להם, והוא ידאג להמשיך לעשות קופה על כולנו ולהמשיך להיות ראש הממשלה בפועל, אז בואו נעשה את זה רשמי. אני מצביע כי יש פה עניין של בחירה ישירה. צריך, למה להתעסק עם מתווכים וכל מיני אנשי ביניים בכנסת? אפשר פשוט ללכת ולהצביע למי שבאמת מנהל את המדינה. האמת שאני בבחירות הקודמות לא הצבעתי. אני לא יודע, כל הפוליטיקאים, ההבטחות שלהם, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, נראה לי כל אחד דואג בסופו של דבר לכיסא של עצמו. פתאום אני רואה פה שתשובה רץ, והוא דואג לדבר שבאמת מעניין את כולנו, הכסף והכוח. בעיית הדיור היא באמת בעיה שהיא מאוד קשה, וכולנו מודעים למחירי הדיור הגבוהים. אז באמת, אם את יודעת, כאן במגיבת עמל, אנחנו כרגע התחלנו בפינוי של המשפחות, לטובת פתרונות דיור לעשירים, לפתור את בעיית הדיור של העשירים, אין סיבה שהעשירים יתבצרו להם מחוץ לתל אביב, אנחנו רוצים שהם יהיו כאן איתנו, ויעזרו לנו להנהיג מדיניות טובה יותר. התשובה, בראשות יצחק תשובה. נפטרים מהמתווכים, בוחרים בטייקונים. פתק שלי בקלפי, גזל. רק יצחק תשובה. סרוג פלסטיני כבן 30. רק נראי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו.